לאן הלכת? לאן לקחו אותך משם? מה זה? לאן לקחו אותך משם? משם לקחו אותי למחנה הראשי, ששם היו אלפי שבויים, ושם חיכיתי משפט צבאי, על בריחה ועל סירוב עבודה, ונתנו לי איזה שבועיים צינוק, וזה נגמר. אחרי השבועיים שוחררתי, והייתי שם במחנה הגדול, שם היה ערב רב, אלפי שבויים מכל העולם. היו קנדים והיו הודים, היו אוסטרלים, ניו זילנדים, אנגלים, צרפתים לא היו. ועשו שם, היה מחנה ממש, לעומת המקומות האחרים היה מחנה נופש. שם היה הכל מסודר, היה תיאטרון והיו התחרויות ספורט, היה כדורגל, היה עדיפת כדור ברזל, ריצה למרחק, דברים. היה ממש משעשע. באיזה שפה אתה תקשרת עם הפולנים? מה? באיזה שפה דיברת עם הפולנים? עם הגרמנים? עם הפולנים. עם הגרמנים? עם הפולנים. עם הפולנים? באיזה שפה? דיברנו במה שאפשר, קצת גרמנית. למדנו גם קצת פולנית מהם. ועם הגרמנים? מה? עם הגרמנים באיזה שפה דיברתם? גרמנית. ומה עשיתם במחנה הזה? איפה הוא היה המחנה שהיית בו אחרי שברחת? המחנה הגדול? כן, איפה זה היה? זה היה על הגבול הפולני. וכמה זמן היית במחנה הזה? זה לא הרבה זמן. המשך. איזה חודש, חודשיים, עד שגייסו אותי למחנות עבודה. היו מגייסים קבוצות לעבודה לפי הצורך. נניח בבית חרוש לסוכר היו זקוקים ל-50 איש, אז היו מגייסים 50 שבויים ושולחים אותם למקום הזה. או שבית חרוש לנייר, או מכרות פחם. וככה נדדנו ממחנה למחנה. ומפעם לפעם, איפה שהיה קשה, עבודה קשה, אז הייתי בורח. עוד פעם היו הרבה... הייתי בורח כדי אחרי הצינוק והעונש, להיות במחנה הגדול, ששם היה חופש. זאת אומרת, היו הרבה ניסיונות בריחה? מה? היו הרבה ניסיונות בריחה? כן. איזה 6-7 ניסיונות. וכל פעם תפסו אותך? כן. וכל פעם ישבת בצינוק? כן. וזה היה כדאי? בשבילי היה כדאי, כן. גם עבודה קשה בלי סוף, נורא מת לישון, עייפות. תמיד ברחת לבד או עם עוד אנשים? לא. לפעמים לבד, לפעמים עם עוד מישהו.